בצוות שלך? את רצית לפרוש? איך הקשר שלך עם הרשג"דית? רצית להיות מדריך? רצית להיות פעיל? היי, מה קורה? אני יעל, אני בצוות מפעלים, אני א' מחולות וטכני, ובאתי כזה לספר לכם איך עברה לי השנה, קשיים, התמודדות וכל זה. היי, טוב, אז אני נוגה, משבט רגבים, אני רשג"דית ה', שנה שעברה הייתי מדריכת ה' בנופלים. אז רציתי לספר לכם איך השלישי שלי נראה בתור רשג"דית. בעיקרון, בבוקר אני קמה, נגיד בשישי, אז אני קמה בבוקר, מתרגנת לפעולה, ויוצאת בעיקרון, השלישי שלי לא כאלה עמוסים, כי אין לי דברים להכין לפעולה, כמו מישהו שמדריך לפעולה, ועושה נגיד פעולת צי, שצריך לבוא ולהעביר כל מיני דברים. היי, אני שירה, מדריכת ט'. אני מורה, אני גם מדריכת ט'. ברגבים. אז השאלה הראשונה שלנו היא איך השלישי שלי נראה. כן. אז ככה, יום שלישי, עכשיו בגלל שאין לנו בית ספר אז הוא קצת פחות עמוס, אבל בדרך כלל הוא התחיל בזה שאנחנו בבית ספר, ויש לנו משהו כמו שעה וחצי עד הפעולה, כאילו עד הזמן הזרים. אנחנו צריכים לבוא מאופסים עם אנרגיות, ולבוא עם הזרים מוכנים לפעולה מראש, לארגן את הזמן שלנו כמו שצריך. אחר כך מתחיל הזמן הזרים, להיכנס כזה לאנרגיות של הפעולה, מתחילה הפעולה. וכשמסיימים אותה בדרך כלל, אם יש דברים שצריך להישאר אחריהם, אז אנחנו כזה עושים גם יישוב עם הצוות, יושבים עם חניכים קצת, מי שצריך שיחות וכזה. או אפילו גם נפגשים, יוצאים מהצוות אחר כך וכזה. כן, עושים כיף. ושישי תכלס די יותר רגוע, כאילו, מה זה די, כאילו בגלל שאנחנו לא לומדים, אז בשישי אז זה הרבה יותר רגוע, כאילו, אתה בא לפעולה, אותו דבר די כמו שלישי, רק שבשישי קצת, כאילו מסיימים את הפעולה, מישוב כזה שאיך הייתה הפעולה והביתה. כן. איך השלישי שלי נראה בתור מדריך בהדרכה. ימי שלישי זה מאוד תלוי בבית ספר, השעות שלך משתנות משלישי לשלישי. בגדול בדרך כלל הבית ספר משתדל שלא ציימו יותר מדי מאוחר, בתור שביעיסט זה כן טיפה יותר קשה, אבל בתור שישיסט זה לא נורא, אתה מקסימום מסיים ב2:30, הולך הביתה, אוכל, עושה קצת שיעורים, עושה דברים שלך, ויוצא לפעולה בערך שעה לפני שמתחילה הפעולה עצמה, כי הזמן הזרים 45 דקות לפני, שעה ומעלה לפני אתה יוצא, מעביר את הפעולה. אחרי זה מדי פעם אתה יוצא עם חברים מהשכבה, מדי פעם אתה חוזר הביתה, עוד פעם עושה דברים שלך שנשאר לך מהבית ספר לעשות. ימי שישי זה טיפה שונה, עכשיו אין בית ספר בדרך כלל, גם לכם, כאילו מה זה בדרך כלל, זאת המערכת. אתה ישן, קם בבוקר, אני באופן אישי אוהב לקום מוקדם, אני צריכים לקום מוקדם, תהיו פרודקטיביים בבוקר, תעשו דברים בבוקר לפני הפעולה. עוד פעם אותו דבר, שעה לפני הפעולה יוצא, שישי יש טיפה יותר אווירה בשבט, כיף להגיע, מן הסתם גם בשלישי כיף להגיע, רואה את כולם, מעביר את הפעולה שלך, נהנה. החניכים באים טיפה באווירה שונה ביום שישי, בדרך כלל הם טיפה יותר רגועים, באמצע השבוע יש להם יותר אנרגיות וזה, הם טיפה יותר מוציאים במהלך הפעולה. ושישי טיפונת יותר רגוע, לא משמעותי, אבל מדי פעם אפשר לשים לב להבדל באנרגיות שלהם. אז נתחיל בימי שלישי ושישי שלי. אני בדרך כלל נפגש עם חברים לפני הפעולה, הולכים ביחד לפעולה, ולאחרי הפעולה, כל אחד בתפקיד שלו בפעולה. אחרי זה אנחנו נשארים בשבט כולם, מקפיצים, מדברים, כאילו באמת ימים שאני מאוד אוהב, ימים שבדרך כלל אני מקדיש לחברים, ובאמת ימים שנהנה בממש. השאלה הבאה זה האם התפקיד תופס לנו זמן מעבר לפעולה? התפקיד הזה כן תופס המון זמן מעבר לפעולות עצמן. בסופו של דבר בזמן הפעולה אני לא עושה הרבה, אלא אם כן יש בעיות עם חניכים, אבל מעבר לפעולה, שזה כאילו לבוא ולהעביר הודעות לצוות, לבוא ולהיות אחראית לעשות ישבצים ויצצים ולאחד את הצוות ולהרגיש שכאילו אתה בסופו של דבר השביעי, זה שעבר כבר את החוויה הזאת כבר של ההדרכה או של הפעילים, אבל אתה בסופו של דבר חווית צוות, ואתה צריך לבוא ולאחד שישיסטים מחדש, לבוא ולהראות להם איך עושים את זה כאילו בצורה שהיא הכי טובה והכי נכונה, ובאמת להראות להם ולעורר להם השראה בתוך זה. אז כן זה תופס המון זמן מעבר לפעולה, אבל בפעולה עצמה התפקיד שלי הוא לא כזה גדול כמו של המדריך. לגבי התפקיד האישי שלי, הוא פחות תופס זמן מחוץ לפעולה, הוא בעיקר בזמן הפעולה, ולפני טיולים יש קצת עומס. ולפני שנכנסתי לתפקיד ראיתי אותו בצורה קצת מבאסת, וחשבתי שלא לי כל כך מה לעשות, אבל עכשיו
אחרי כמעט שנה שאני בתפקיד, אני באמת מבין שהתפקיד ממש משמעותי וחשוב לשבת. וגם בסופו של דבר זה חוויה מאוד גדולה, אתה מדבר עם הרבה מהשכבה, כשכבות אחרות, באמת תפקיד שאני מאוד נהנה ממנו. מן הסתם כל תפקיד שאתה מבצע כראוי ועושה את ה-110% שלך, התפקיד יגלוש מעבר לפעולה, בין אם זה ישבצים עם הצוות שלך, בין אם זה לתכנן מה אתה עושה בפעולות, ללקנות דברים לפעולות, גם אם אתה מדריך גם אם אתה פעיל. הזמן של הפעולה הוא חלק לא מבוטל מהצופים, אבל הוא לא החלק העיקרי. כל המסביב שלך זה בעצם איך שאתה מתפקד בתפקיד. הפעולה עצמה זה החלק בשטח, אבל לכתוב את הפעולות זה גם משהו שלוקח זמן. באופן אישי אני הייתי נהנה מזה, יש הרבה אנשים שאוהבים את זה וכותבים פעולות ממש טובות. אז התשובה היא כן, חד משמעית. כן. רוב התפקיד הוא מחוץ לזמן של הפעולה. מדובר על הרבה ישבצים, כאילו גם אם זה מעבר לישבצים שהם לא רק פרקטיים, כאילו זה כן איזה 2 ישבצים בשבוע יכול להיות לכתיבות פעולה בעצם, לשלישי ושישי, או שחלק מהפעמים שלנו בשנה רצינו לעשות כזה ביום אחד בשבוע אנחנו כותבים את הפעולות לשבוע, ויום אחד אנחנו עושים באמת איזשהו יצא שהוא יותר כיפי וכזה, אבל באמת יש תקופות שהזמן כאילו שזה תופס יותר זמן מחוץ לפעולה. כן, גם כל מיני פעילויות שאנחנו מתכננים לחניכים, וזה לוקח המון השקעה ומחשבה מעבר לזה, מפעלים וכל מיני דברים כאלה. השאלה הבאה היא, האם התפקיד שלך דורש ממך הרבה? כן. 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 קודם כל כן. נגיד שהוא תופס הרבה גם כאילו פיזית הזמן שלך של להיות בשבט הרבה או עם הצוות הרבה, וגם אני חושבת שהרבה נפשית, אם זה התמודדות עם חניכים, לטובה, לרעה, כאילו דברים שגם אנחנו לומדים איך להתנהל איתם במשך השנה. כן, אמרת באמת כל מה שאני חושבת שזה באמת תופס. זהו, זה דורש ממך המון גם סבלנות ואכפתיות ורצון. צריך לרצות את זה כדי שזה באמת יקרה כמו שצריך, וגם לדעת להתמודד עם משברים, זה דורש את זה מאוד. התפקיד כן דורש הרבה, הוא דורש הרבה זמן, והוא דורש הרבה אחריות ורצון לבוא ולעשות את זה בסופו של דבר. אי אפשר לעשות את זה בלי רצון, כנ"ל על הדרכה. אני בהתחלה ראיתי את התפקיד באמת קשה מאוד, כאילו, ובסופו של דבר כן, הוא קשה, אבל פרופורציות, כאילו לא לקחת את זה קיצוני, כאילו אני בלימודים ואני במגמות גבוהות, כאילו בביורפואה ביולוגיה, ואני גם רוקדת בסטודיו, וגם כאילו יש לי המון עיסוקים מעבר, אבל אני מצליחה לעמוד בזה מצוין, ואני מאוד נהניתי בתפקיד הזה השנה. התפקיד כאילו הוא גרם לי להבין והוא לימד אותי המון דברים, אבל נגיד הדרכה לימדה אותי לבוא ולהיות אחראית על הדברים שלי, להבין שכאילו וואו, את אחראית על קבוצה, כאילו יש לך עכשיו קבוצה, את צריכה להיות אחראית עליהם, שלישי את צריכה להעביר להם פעולות, כאילו את צריכה לבוא ולעמוד בזמנים, מי שלא עומד בזמנים בסופו של דבר זה פחות תורם. התפקיד שלי כרגע דורש ממני יחסית הרבה, אני חושב שאני באופן אישי לא מבצע אותו באופן המיטבי. דורש ממך להיות נודע לצוות, לדאוג מאוד גם לגיבוש שלהם, גם לראות שהם עושים הכל כמו שצריך, וגם לראות שאתה עושה הכל כמו שצריך. יש המון הודעות להעביר, המון דברים לבצע בתור צוות, ואתה אחראי עליהם. אוקיי, שאלה הבאה היא איך ראינו את התפקיד לפני ואיך אנחנו רואים אותם עכשיו. וואו, שאלה טובה מאוד. אני יכולה להגיד שאצלי זה היה ממש משמעותי איך שראיתי אותו לפני ואיך שהוא בפועל. לא פירטו לנו יותר מדי על התפקיד עצמו, והראו לנו רק צדדים טובים ולא הרחיבו על הצדדים הקשים, נגיד על איך זה לעבוד בצוות. בצוות בלי רשגד, כאילו. בלי רשגד, ובכללי על הזמן שזה דורש ממך, ועל זה שזה יכול מאוד להיות קשה גם לפעמים, וזה מה שגיליתי במהלך השנה, אבל מצד שני זה גם מאוד מספק ומאוד כאילו מפתח את המחשבה. אז אני חושבת שכן יש הבדל, אבל זה גם ממש עזר. כן, מסכימה עם כל מילה. א' כל אם מדובר על הדרכת, תמיד היה נראה כיף, תמיד היה כיף. זה השנה הכי כיפית והכי מוזרה, אתה נכנס לשכבה, אתה לומד כל מיני דברים חדשים על עצמך, על אנשים, על כל מיני דברים. גם על הדרכה עצמה זה מאוד שונה מלשמוע בתיאוריה, אבל כן, מה שאתה שומע בתיאוריה עוזר לך.
רישגוד, תמיד רציתי לרשגד נעורים, בגלל זה גם כשהציעו לי שנה שעברה, אז אמרתי כן. חשבתי שהתפקיד מאוד כיף, חשבתי שהוא קל. הוא דורש ממך הרבה אחריות, המון יוזמה, המון ניהול זמן שחייב להיות מצוין, והמון המון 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 להקדיש את עצמך רק לצופים ורק לצוות, ולדעת מאלף עד תף מה אתה עושה כל שבוע ולהיות מאוד מסודר עם זה. עכשיו אני רואה את התפקיד כתפקיד קשה, הוא לא תפקיד שמתאים לכולם רישגוד, בטח שלא נאורים, שאנשים כבר טיפה עם ניסיון בשכב"ג, וכאילו יש להם הרבה דברים לעשות מעבר רק ללהיות שכב"גיסט כמו רישגוד הדרח"צ, שעל זה אני חושב שאני כן עדיין אמליץ למי שירצה.